שלום חברים. ההמלצות שאדבר עליהם היום יעזרו לכם להתמודד עם מצב שבו חלילה אתם או בן משפחתכם הגיע למצב שבו הוא נדרש לממש את פוליסת ביטוח הבריאות וחברת הביטוח דחתה את תביעתכם. לצערי, במציאות המוכרת לנו יום יום, חברות הביטוח דוחות תביעות בריאות גם כאשר למבוטח ישנה זכאות מלאה לקבלת הפיצוי מכוח הפוליסה. קיימות שתי משפחות של פוליסות ביטוח חיים. הסוג הראשון הוא פוליסות פיצוי. פוליסות פיצוי הן פוליסות שמקנות סכום חד פעמי, הקבוע מראש, עם גילוי של חלילה מחלה קשה. הסוג השני הוא פוליסות שיפוי, שבהם חברות הביטוח מממנת את הטיפול הרפואי הנדרש. הפוליסות מהסוג השני, פוליסות השיפוי, בנויות באופן מודולרי. זאת אומרת שניתן להוסיף להם פרק על פרק עד שמקבלים את הביטוח שרצינו לרכוש. הפרקים העיקריים שקיימים בפוליסות ביטוח שיפוי הם 1. ביטוח השתלות בחול, 2. כיסוי לטיפולים מיוחדים בחול, בדרך כלל מדובר על טיפולים נגד מחלות הסרטן, 3. כיסוי לניתוחים בחול, 4. תרופות שאינן בסל הבריאות או שאינן בהתוויה של סל הבריאות, 5. מימון טיפולים אמבולטוריים של בדיקות יקרות, 6. ייעוץ אצל מומחים. מה הסיבות לדחיית תביעות ביטוח בריאות? הנימוק הראשון לדחייה הוא אי קיום תנאי הביטוח. כלומר, חברת הביטוח תטען שהמבוטח אינו זכאי לממש את הפוליסה כי לא מתקיים הצורך הרפואי לביצוע הטיפול הנדרש. הנימוק השני לדחייה הוא אי גילוי והסתרת מידע. כלומר, שבעת הצהרת הבריאות, בעת ההצטרפות לפוליסה, המבוטח לא הצעיר באופן מלא על המחלות מהן הוא סבל טרם ההצטרפות לפוליסה. הנימוק השלישי לדחייה הוא חריגים שקבועים בפוליסה, וזאת למשל כאשר תרופה מוגדרת כתרופה ניסיונית, או כאשר יש מיומנות טובה ביותר בישראל לביצוע ניתוח. אבל לא כל דחייה של חברת הביטוח היא דחייה מוצדקת, ובקרים כאלה צריך להשתמש, לעזר בעורך דין ביטוח בריאות מיומן. אני אשמח לעמוד לרשותכם בייעוץ ראשוני ללא תשלום, למימוש הזכויות המגיעות לכם מול חברות הביטוח, ולענות על כל שאלה בעניין אם תשלחו לי מייל דרך טופס ההתקשרות באתר.